מי אשם בזוועה של השביעי באוקטובר? השמאל אומר שהימין אשם, הרי הימין הוא השולט. מי ששולט אשם בכל המחדלים. הימין אומר שהשמאל אשם, הרי הם עשו פה מחלוקת. הם עשו פה בלגן, סרבנות גם. הרבה סרבו לשרת בצבא. האויבים ראו את זה והתנפלו. כולם מאשימים את כולם. אז באמת מי אשם בשביעי באוקטובר? תשובה היא אני. אני אשם. לא הם ולא הם. אני הוא האשם היחידי. וזה מה שכל אחד צריך לומר. כי כל ישראל ערבים זה לזה. וללכת להאשים אחד את השני, זה ממש ממש ילדותי. ילדים מאשימים, הוא עשה, הוא עשה. כל אחד צריך להאשים את עצמו ולתקן את עצמו, זה בגרות.